מבקש מכם עכשיו. אני ויכוחים מיותרים, די. ביקשתם להגיע לפה, תקחו אותי מולם. ביקשתם, הגעתם, תודה רבה. זהו. סלם! זה השוטר שביקש לרד לפני הזמן. איך קוראים לך? קוראים לי ראיד אליגנים, זה לא לפי הזמן, אתה שתספיק את הסבב שלך ולעמוד בזמנים. תודה רבה. الله أكبر. שלו זה בית מדרש איימס, על שם יצחק איימס, שנרצח בפיגוע. עכשיו, למעשה אנחנו עומדים בפתחו של חודש שבסופו אנחנו מגיעים לחנוכה. עכשיו, בחנוכה יש מחלוקת, בית הלל, בית שמאי, מחלוקת נודעה, האם האור מוסיף והולך או שהוא מוסיף ופוחת. אז אפשר למעשה להגיד, כמו ששמעתי מרבותיי, שבעצם הייתה תנועה של עולים יהודים שעולים להר, שהולכת ומתגברת מיום ליום, משעה לשעה. למעשה, אם היינו מגיעים לפה לפני 5 שנים, 6 שנים, בצהריים לא היה פה אף אחד. אז יהי רצון שזה יהיה בגדר, מוסיף והולך ולא מוסיף ופוחת. וממילא נגיע לחנוכת בית המקדש. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך ירוטה וימליך מלכותה, בחייכון ובמכון וכן לכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעם ולמי עלמיה, יתברך ויתשבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקדושה ובריחו לעילם מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה באמירת בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידאון ועל כל תלמידי תלמידאון ועל כל מאן דעסקין באורייתא די בתרא קדישא אדם די בכל אתר ואתר יהיה לנו לכל שלמה רבה חינם ושלמה רבה. לא, תגיד שוב פעם, יהיה לנו לכל שלמה רבה חינם ואמרו אמן. יש שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום, שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אנחנו עושים את העבודה שלנו. אתה עושה את העבודה שלך, בסדר? זהו. אני לא רוצה תירוצים. עכשיו מתקרב אלינו קבוצה מימין. חבר'ה, יש מנהג שפונים מישהו שפונה משמאל, שואלים אותו למה הוא פונה. יש לי חולה בבית. יש לי חולה בבית. בוא נמשיך. השוכן במקום בבית, זה יעבר אתכם, נשלח לכם נחמה. בעזרת השם, יחזינה אלינו ושובך לציון ברחמים. אמן. יישר כוח לכולכם. עכשיו יש לנו את זה בסטריאו. شو بتصور؟ فيش مساحة. הם לא רוצים שנתפצל כאן לפני
עכשיו התפצלנו. אני מחילה, הוא שמאל רגיל, אני לא יכול, מה אני אעשה? אבל שמאל רגיל משם, זה תמיד אני עושים הלכתי. מחילה, רק אני לא עושה לי לבדקים. לא, איפה שאנחנו בסדר. 5 מטר זה... לפי הרב לא, 5 מטר, נכון? 5 מטר. איפה לכל אורך הדרך שבה הלכתי גם בסדר. אגב, השיטה של הרב הכהן בכלל מזיזה את כל השקודשים לפה. ואז למעשה זה קולט לפה. צריך ללכת? יש לנו... הרב כהן.